בפרשת כי תצא יש לנו בתחילת הפרשה את פרשת בן צורר ומורה. הפרשה הזאת היא חשובה מאין כמותה, למרות שחז"ל אמרו עליה שבן צורר ומורה לא היה ולא נברא אלא משל היה. דרוש וקבל שכר, לפחות דעה אחת בגמרא. למה זה כל כך חשוב? כי דווקא דרך הפרשה הזאת אנחנו יכולים לקחת את המפתח שממנו אפשר ללמוד על הרבה מאוד סוגיות בתורה, על היחס שבין המוסר הטבעי לבין התורה. ולמה? כשאתה רואה את בן צורר ומורה, אתה צריך ללמוד את הרקע התרבותי של אותה תקופה של התורה. בתקופה שניתנה בה התורה, היו תפיסות בימים אחרים שהאבא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם הבן שלו. הבן שלו זה הרכוש שלו. באה התורה ואומרת, יש לך בן צורר ומורה, קודם כל ותפסו בו אביו ואימו. זה לא רק האבא, זה גם האימא. זה כבר שם ברקס אחד שאתה לא כל כך פשוט יכול להרוג את הבן שלך. אחרי זה אומרת התורה, והוציאו אותו לזקני עירו ואל שער מקומו. זאת אומרת, לא רק האבא והאימא, הם צריכים גם את ההסכמה של הזקנים של העיר. ואז אתה רואה שהתורה נלחמת נגד המגמה שהייתה באותה תקופה שאבא יכול לעשות לבן שלו מה שהוא רוצה. ואז אתה יכול להבין שחז"ל, כשהם הלכו והוסיפו את כל התנאים שבשביל שיהיה בן צורר ומורה צריך שיהיה שאביו ואמו שווים בקול, במראה ובקומה, עד שהם הפכו את זה למשהו שבכלל לא יכול להיות, הם לא המציאו את זה. הם פשוט הקשיבו לתורה עצמה והם ראו שהמגמה של התורה זה לצמצם את זה, אז הם המשיכו את המגמה הזאת. זאת אומרת שהרבה פעמים אנחנו יכולים להבין את חז"ל יותר טוב, את הגדולה של חז"ל, דווקא כשלומדים תורה ומקשיבים לתורה על רקע הזמן של התורה. ואז על פי זה אפשר להבין שחז"ל המשיכו את המגמה הזאת, ואז גם אנחנו, בהרבה מאוד מקרים אחרים, צריכים להשוות בין המצוות של התורה לבין מה שקשור, בין הנסיבות התרבותיות של אותו זמן, ולהבין מה הכיוון שאנחנו צריכים ללכת אליו. זה מה שמי שלמד בישיבה אצלנו יודע, מה שאנחנו קוראים התיאוריה של החץ. התורה נותנת לנו את הכיוון, את החץ. אנחנו צריכים להמשיך לפתח אותו על פי המוסר הטבעי שלנו, על פי המקובלות של אותה תקופה.